איזה מים מקסים. כן, סנס. כן, סנס. זה טעים מאוד מאוד מאוד. יש בפנים ביצה? כן. אני גם... טוני, I will take also after. When this one? כמה זה? When this one or when the... What is this? Little. Spicy or no spicy? Yeah, spicy little bit. It didn't like. גם אתם עם האוכל, בואו שנייה פה. מי שלא ראה פה לא נורא, אנחנו נראה בהמשך. You need a soy bean. בואו שירו בינתיים. Yeah, okay. I told them. It's shaping, good sense. What is this? Same as, you know, the flour? Fried. And then became crunchy. אה, היא שמה לי כזה? יש לבקה. אני... טוב, אוקיי. מה זה? מה זה? יואן. We want another one. סם. למה, מה יש לשונה? אני רוצה כמו שלך, אני לא... I put down. אוקיי, like you. וואי, זה חום זה. לא, תשאו לי כפון לא יוט. And then you want a lettuce? Yes. Oh, זה גדול. Lettuce, yes. זה גדול. Without, איך אני אומר חריף? Spicy. Without spicy. כמה זה עולה? הרבה הלך. שמונה. אחד. לך לא? זה לא יקרה. pay for two. זה לא, זה כבר. אתה קונה? תזמין עוד אחד. רוצה עוד אחד? כן. So three. I pay for three. נה, היה איקה. עשר עשרה. עשר עשר. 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 עשר עשר